הדמות של היהודי הנודד או היהודי הנצחי היא דמות מוכרת במרחב הגרמני. המקור של ההגדה הוא סיפור קצר שהמחבר שלו הוא לא ידוע. הוא פורסם לראשונה בגרמניה ב-1602 ובו מתארים כיצד בדרך האחרונה של ישו פגש יהודי בשם אהספרוס, כן זה השם שלו, שאותו יהודי לא אפשר לישו לנוח על קיר הבית שלו בדרכו האחרונה. לכן הוא נידון לנדודים נצחיים שהסתיימו רק ביום הדין, מין דמות סזיפית כזאת שנידון על תנועה מתמדת. הדמות אמיתית הזאת שיש לה באמת אין ספור גלגולים בתרבות האירופאית בכלל ובתרבות הגרמנית בפרט, היא שימשה אותי בספר הזה כדי לבחון את היחס של כל אחד מארבעת הסופרים לשאלות רליג... רליגיוזיות, לאומיות, מוסריות ואנושיות בכלל. אם להגיד את זה בפשטות זה אפשר לי לשאול מה המשמעות של הנדודים עבור היהודי האם זה איזה תפקיד היסטורי שהוטל עליו או אולי דחף פסיכולוגי שהוא בלתי נשלט האם בכלל היהודי הנודד יכול להתיישב איפשהו או שזה דבר שהוא נידון להמשיך בו עוד ועוד אז בראשית המאה העשרים הדמות של היהודי הנודד הפכה להיות דמות מאוד מגויסת מצד אחד היא נשאה על עצמה את כל החטאים של היהודים ולכן היא הייתה כר מאוד פורה לאנטישמיות שהודביקה עליה, אנחנו מכירים את הקריקטורה המאוד מפורסמת של דורי. מצד שני, אומנים יהודים שפעלו סמוך לשיבת ציון, אהבו להשתמש בדמות של היהודי הנודד בשביל להראות את המטמורפוזה, את המהפך בין היהודי הישן לבין היהודי החדש, שהופך להיות מנודד לחלוץ. אפשר לראות את זה למשל בפסל של נוסיג. בתווך נמצאים מי שמביטים פנימה אל הנפש של הנודד. אז דיוקן עצמי כאחס ורוס של מאורית יוגוטליב שימש אותי כל הזמן כשקראתי את הטקסטים של ארבעת הסופרים. שטפן צוויג למשל חשב שהיהודים התיישבו באירופה כדי לנוח מהבריחה הנצחית. בסיפורים שלו מצאתי שלוש דמויות של גברים מזדקנים שכל אחד מהם הוא בעצם גלגול של היהודי הנודד שמראה כמה זה בלתי אפשרי באמת להתיישב. אני רוצה להדגים מהיצירה האהובה עליי של צוויג שנקראת מנדל איש הספר, ברוך מנדל ובדוגמה הזאת אפשר לראות את מנדל שנכפתה עליו גלות מבית הקפה האהוב עליו בווינה בזמן שכל אירופה חרבה מסביבו ובקטע הזה המספר מתאר אותו כדמות מיתית כשהוא נזכר בו אחרי שנים והיכחה יכולתי לשכוח אותו, בימים רבים כל כך, את האדם המוזר על אז, אדם אגדה, את פלא העולם הבודד הזה שהיה מפורסם אז באוניברסיטאות ובחוג מצומצם של מעריצים. קוסם הספרים, סרסור הספרים, שהיה יושב כאן יום יום במקומו הקבוע, למן הבוקר ועד הערב. אנדרטה היה של המדע, כבודו ותפארתו של בית הקפה גלוק. דוגמה מכיוון אחר לגמרי זה סיפור נשכח של שופמן, הוא פרסם אותו ב-1933, בזמן שהוא ישב עם ה... משפחה הקטנה שלו בשטעמארק, פרוור קטן של אה, העיר גרץ, פרוור כפרי קטן, אה, ובסיפור הקצר הזה הוא מתאר אה, ערב, שהוא ערב חג מולד, כולם אה, מכונסים בבתים שלהם, והוא מסתובב בכפר, ומוצא במרכז הכפר אה, קרוון כזה של אה, משפחה צוענית. הוא מציץ פנימה אל תוך הבית, יש שם אישה וכמה ילדות, וכך הוא מתאר אותם. ניכר שאחת הילדות הרגישה בי, כלומר בהצצה שלו, והגידה זאת לאמא. כי תכף גחנה הצוענית והציצה באשנב, משהו ישראלי השחיר מעיני הפראיות. זה כשש שנים שאני יושב בכפר הזה, מכיר היטב את כל תושביו, ומהם גם שאני יוצא ונכנס בבתיהם. אבל עתה הרגשתי כי משפחה צוענית מטולטלת זו, ששלשום באה ומחר תלך, קרובה לי מכולם מכולם. זאת אומרת, בסיפור הזה שהשם שלו הוא נודדים בגויים, שופמן מזהה את הישראליות, את הדבר היהודי, בעיניים של הצועניה. בגלל שהוא מזהה שם את התלישות, את הזרות ואת האימה.